תשעת הכוח, מסוך פינוי להיכנס, הרוב אין שם מנחתים, אם אני רואה משהו אני לוחש. כשהוא רואה משהו, לפתוח עיניים שמאלה. לפתוח עיניים, מחפש אותו בעין. איפה הם מכירים את זה? כשנוסע ממש צמוד לחוף, עכשיו על הכביש לכיוונך, מזהה מימין לך. נוטלר, יורד, זיהויים חריגים. יש פארקינג. תגיעו למצוק, תגיעו. קיבלתי. נשים מימין. עצורים שואלים עליך. אנחנו רואים, על הולכה הראשונה. עצורים עלינו. שני פצועים על הלונקות עולים אליך. פצועות חורים, שני פצועים. בול הנמוך. רואה. ירי שם כסה גבד צפוי ו... כמה פצועים? שניים. פותח דלת. אתה בא, אני כרגע מפנה מפה. קר. אוטו מעלינו? איך לדלת? סגרנו, סגרנו. דיברו פעמי להמרי. רגע. תמרי עכשיו צפונה. אתה רואה אותו? הנה הוא בצד ימין, כן. אחלה, תמרי, תמרי. תמרי. יש לי שור? יש! אני ממרי. קיבלתי, איפה?